שלום יוטיוב, אני ואח שלי מראים סרטון על שרת מיינדפלקס. כדאי לכם להיות בו. שנייה. אוקיי. טוב. עכשיו רגע, אני מגיע לשעון, אני לוחץ על 22. זה קצת יש תקיעות בהתחלה, לא לדאוג. הנה סוס שלד. אוקיי, שנייה. אני לוחץ על ה-TNT. ואז אני ואח שלי לוחצים על 10, אבל אולי בטעות הוא לחץ 11. כן. אני והוא ביחד. יופי. המשחק רובים זה משחק ממש טוב. יש לך רובים, אבל זה לא אמיתי. היי, אני איתך. יופי, אני לא, זה מה שמחזיק בפצצה. ואם שמתם לב, יש לי עכבר בצורת חרב יהלום. יאללה, בוא נלך. היי, חכה. יש לו קניתי. אופן לי מספיק כסף. יאללה, אני הולך. קניתי מה זה? רץ. קניתי דברים מה זה גרועים. יאללה. כן, זה קצת מפחיד לראות, אבל לא. מה אתה עושה? בוא לפה. השתילו כבר את הפצצה. חייבים להרוס אותה. אוף, יש לי תקיעות. תגיד עליי, אני יכול זה. יש את זה ש... יש לי תקיעות, מה אתה רוצה? אוקיי, בוא נבדוק. אני לא הכי טוב בזה, כאילו, אני טוב בזה מאוד, אבל יש לי קצת תקיעות. איפה השתילו את הפצצה? את הפצצה אפשר להשתיל או פה, כאילו אפשר להשתיל רק על אדום כזה. יש. חייב לקנות... אתה יכול לרסס. אני מרסס. ובאוט. וואי, אני רץ. פה אתה לא צריך לדאוג לאוכל או משהו, או למשהו שיתבזבז לך, כי לא יתבזבז לך. מזל שאני לא עם הפצצה, אני גרוע איתה. אתה לא תהיה בכחולים עם הפצצה, נתנאל. כבר הייתי בכחול, אולי הייתי באדומים. נתנאל, השתגרתי אליך, תיזהר. תגיד לי אם יש רק קרוב. מאחורי פצצה שם. נראה לי עשו לי האטה. אין שום דבר כזה. טוב, בוא נחפש רעים. אוי, שנייה. אין שום רעים, אני אסתכל מלמעלה. אין שום רעים. הוא קרוב אליי. זה אני, שכחתי, אופס. חשבתי שאני באדומים בטעות. תחפש אדומים. נתנאל, לך ישר ימינה. ישר ימינה? ישר. מה אני אראה? הנה, תעשה פה את הפרקור הזה ותעלה לפה. לאן אתה הולך? ראיתי פה אדום. ופה נראה לי מצ'טי מאדום משהו. וואי. יס! בעצם אני לוקח רובה אחר. את הרובה הזה. מצוין. אוקיי, וכוונת אתם. אוף, מה אין לו כוונת? איזה באסה. תראה. כוונת אתם עושים בקוף. אתם עושים בחף, איפה שאתם מתכופפים. או בשיפט. אני אוהב להתכופף בחף. גם לא אכפת לי בשיפט. לא משנה. תשכחו את מה שם.
קטנג'י? כן, זה אני. טוב. אני צריך להיות במקום מוסתר כי אני צלף. היי, גם אני. אנחנו עם אותו צלף. אנחנו לא אותו צלף. אנחנו כן. אנחנו... תראה. אני הצלף הכי משופר שיש. 10 יריות? 10 יריות. איפה הם? אך! צלפו בי והרגו אותי! אאו. נו, באמת האדומים ניצחו. 2-1 לקחו לי... איזה מעצבן זה? איזה טוב. מה אני אקח? אוי, למה לי את הרופא הזה? את זה. מצוין. ואיזה רובה גדול. הנה. או, אין מספיק. מרסס קטן יש לי. ולקחתי... לכל אחד מתחיל גם עם סכין. אז זה בסדר, אין דם. וואי. תיזהר. חשבתי שאתה מישהו רע. עשיתי לך עיוורון? לא, אבל זה באמת היה עיוורון. אני יודע, זרקתי עיוורון למקרה שמישהו יבוא להרוג אותי. היי, נראה שפעם היה משהו. מה זה היה? יש שם אדומים. אל תהרגו אותי! נו יאללה, יש לי חצי לב. אוף, איזה מעצבן זה. סליחה. וכל המשחק זה 8 משחקים. 1, 2. אני חייב את זה. אני חייב משהו. נו, תודה. לפחות. פעם יש 2 עיוורון, למקרה שבאמת אני אזרוק על מישהו. אוי, אתה הולך למקום אדיר. עכשיו, ראיתם מישהו? לא יודע, אני באי צלף מסתכל עם מישהו. איך כבר הרגו אותי? אני לא מאמין. לא אמור להיות פתאום. הנה אדומים, קטנצ'יק, תיזהר, אתה ממש קרוב להמון אדומים. פגעתי עם צלף במישהו. ועכשיו פגעו בי עם צלף במישהו. מישהו צלף בי. דן! אוף, חשבתי שזה דן TDM. או שזה לא. טוב, אני 2 בכחולים. ראיתי סרטון שדן TDM פעם אחת היה פה. לא. מאחוריכם! הנה, תראה, 5 שחקנים שיש לאדומים ו2 שחקנים הכחולים. אני יודע. הם הרגו. נראה לי. כן. היי, מה זה? אחד נשאר! בבקשה תנצח. מה קרה? האדומים ניצחו. למה? כי הפצצה התפוצצה? בושה. מצאתי. טוב, יש! תראה את זה, איזה אדיר אני. טוב, אני רץ. נו, זה כבד. למה? אני רק יכול ללכת. פה הם יכולים לשתות בפצצה, אז אני אחכה. שומע גם יריות קרובות לפה, אז אני קצת מפחד. אל תהרגו אותי, תרחמו. כן. קבל. הרגת אותו. אוי, נו, כמעט. הרגת אותו בהתחלה. הרגת אבל? כן. יש! איזה כיף.
אני... נשאר רק האביר הזה. נו, הם כל הזמן מנצחים. יש מישהו בדיוק שנראה כמו סטיב. נו. תנו לי כבר. לפחות את זה או את זה. טוב, נו, תשנו. אני הולך למקום שקודם הייתי בו עם הקדח. טה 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 טה. הרגתי! הנה הפצצה. נו, תנו לי את הפצצה. אאו! סליחה שצעקת. מי ניצח פעם? 5-2 להם. אני לא מאמין. כן, הם ינצחו את כל האליפות, זה בטוח. אני לא אבזבז את כסף. טוב. נראה איזה שוד מה שאני מחזיק. או שלא, אני מושג. לא, זה לא שוד. אוי! הם מגיעים לפה בהרבה יותר להם ממנו. איך? יש להם מקום בהרבה יותר מקום ממנו להגיע. כי זה נותן להם מפה ככה. אני מחזיק פיצצת עיוורון. יופי. איזה שם אחד. אין לי כוונת, זה לי סתם נראה. יואו. איי! זה מעצבן, אני לא מבין. כמה ניצחונות? 8 ווינס. 6-2 רגע. די, פעם אני לוקח צלף. אחלה צלף. יורג אותה. מה זה? כסף? מאיפה? כסף. ראיתי מטבע זהב על הרצפה. הגיע הזמן להרוג לי חברים. סכין? למה אתה הולך עם סכין? עקבתי. כמעט הרגתי אותו. לפחות הרגתי מישהו. שנייה, נבדוק את מי הרגתי. או, אותו. ואותו. תודה רבה. 7-2 אם אנחנו לא מנצחים כל הזמן עכשיו, אנחנו מפסידים לגמרי. איזה באסה זה יהיה בשבילי. טוב, לא עוד כדי ככה, אבל אנחנו. קרב אחרון. קרב אחרון כדי להשיב את הכבוד. מה זה מסוג כזה יש? זהו, עשיתי על עיוורון. עשיתי פצצת גם לאמש. אני מתעלת, אל תעשי כוונת! אל תעשי כוונת! אל תעשי כוונת. בסדר. למה אתה היה פה אחד שהתחב בשור והרג אותי אותך. ניצחו אותנו. 8-2. איזה באסה. בפעם הקודמת שהיינו בחולים ניצחנו. כן. טוב, זה היה סוף הסרטון. תודה שצפיתם, ואם אהבתם תעשו לייק.